חנה ומאם, הן חושבות שעדיף לגזור במקלחת. לא, אני לא עושה את זה. נו, חווה, לא חמול? אני כבר מדמיינת אותך יושבת בכיסא קלה, מחכה ליחיאל, ואני שרה לך. אני לא צריכה שתשאירי לי. תראי איזה יופי. די! חווה, מה קרה? את באמת לא מבינה. אמא לא חבשה פאה בחתונה. זה מנהג. זה מנהג גלותי. זאת מסורת, חווה. לא גלות. זה מסורת. מסורת שלך. והיידיש זה גם חלק מהמסורת? אל תשתיקי אותי. וגם אל תגידי לי שזו מסורת. את יודעת שהגזיזה הזו היא לא לשם שמיים, היא לשם חנה. את שוכחת מה את מפסידה. אני לא אתן לכל מיני החלטות שרירותיות של חמותי לעתיד לקבוע לי מה לעשות. חווה, מה את עושה? למי את מתקשרת? יחיאל. יחיאל? ביסט משיגה גבון? שידבר עם אמא שלו. אמא שלו נמצאת מחוץ לדלת. נו חווה, ווסטיסטה. חווה. הלו? נקשון, חווה. די. הקלד אוזן שיים אונטר דר חופה. ומה עם יחיאל? יחיאל, אם היו גוזרים לך את השיער ויעזוי ולסטיזך גפילט. פרפסי כנזי וגבולתי. תדמייני שכל זה ייגזר. איך תרגישי, איזה פסיקר זי וגרצה אישה כזאת. לא, שיפריע, שיגע בידיים שלך באמצע התפילה. ביקשת שתכין למקלחת, נכון? אני פשוט ביקשתי מחווה שתקלה לי צמא. מה זה הפרצוף הזה? אל תדאגי, כואב זה לא. גם אני לא רציתי שיגזרו לי את השיער כשהתחתנתי. בסוף מתרגלים להכל. וחוץ מזה, שזו חציצה, אין ברירה. זה לא חציצה. אצלנו גזרו לכולם את השיער ואף אחת לא העזה לדבר. רצית לצרוח. מה? רצית לצרוח. חווה גיטל. עשית שאלת רב, הוא אמר שזה לא חובה. עשית הרבה יותר מאשר כמה שערות מהראש שלך. את מבינה את זה? אבל אם אנחנו לא צריכים לגזור, זה לא חובה. חווה. אולי תחשבי על הבחירה שלך שוב. אני שלמה עם זה. אז כדאי, רצוי להגיד לה שלא מדובר רק בחתונה של הבן שלי או של הבת שלך. אל תדאגי, יש כבר כמה הצעות בשביליה. אני לא דואגת, אבל נראה לי שאת צריכה להתחיל לדאוג. איזה בחור שטחו למישהי שאחותה ביטלה חתונה ביום של החופה. הרי רחל, את יודעת שהקהילה תעשה את שלה, ואת לא תוכלי לעשות שום דבר כנגד זה. חווה? אבל אני... אין צורך. תשאירי לי.
שפכי כמים לימך נוכח פני השם. שפכי כמים לימך נוכח פני השם.